שלום לכולם. היום אנחנו מארחים באולפן שלנו אלוף. אלוף ישראל ואחד משבעת פלאי תבל. ויש לנו גם אלופה. גבירותיי ורבותיי, צופות וצופים, קוראים את הרשת מספר 6, כאן משה נהיר בשידור חי וישיר. טוב לרחלי וגיא ברנע. ערב טוב. רחלי, בשבילי, את האלופה האמיתית. גידלת את הילד הזה ואת אחיו הגדול ניר ואת אחיו היותר קטן אור, שלושה שחיינים בינלאומיים אפשר לומר, אלופים, את האלופה האמיתית. אני לא אתקוראת לעצמי ככה, אני פשוט אימא, זה הכל. במקרה יצאו לי שלושה שחיינים כאלו, הגנים עשו את שלהם. וזה מה שיצא, זה נוח מאוד לגדל ילדים בשחייה, וגם בשחייה תחרותית, בעיקר כשהם עם אופי מתאים. הילדים ממושמעים, עושים מה שצריך, לומדים להתמודד עם קשיים, לא מסתובבים ברחובות בקיץ, לא שותים, לא מעשנים, אז... זה לא במקרה. זה לא במקרה. זה בזכות אימא ואבא, שמחנכים יפה, ודואגים לדחוף אותם לספורט ולתחרותיות ולמצוינות. לא כל הורה מצליח להביא את הילדים שלו להישגים כאלה כבירים, ולא רק בזירה הארצית, אלא הבינלאומית. אני מסכימה איתך עם התמיכה, אבל אני לא חושבת שאפשר לדחוף ילדים להיות ספורטאים תחרותיים. זה צריך לבוא מהילד, מהאופי שלו. דווקא את הקטע של התחרותיות הם קיבלו מבעלי, מאיתן, אבל מעבר לזה, אנחנו דאגנו רק למעטפת. הצורך שלהם להצטיין בכל דבר שהם עושים מגיע מהם, לא מאיתנו. אלוף ישראל בשחייה, 50 מטרים גב, מקום שביעי באליפות העולם בברצלונה, הכל ממש טרי, ברצלונה רק לפני שבועיים, אליפות ישראל ממש בשבוע האחרון, שבוע שעבר. למה דווקא שחייה? מה, זרקו אותך למים כשהיית קטן ומה, תספר. וואו, בעיקרון הסיפור שקודם כל עומר זה מקום קטן, כאילו אין שם יותר מדי מה לעשות, והבריכה ממש קרובה. בוא פיני בדש עכשיו. אז לא היה קרובה. פיני בדש שדרג את היישוב, עכשיו יש מלא דברים לעשות. כן. אבל אז היה הבריכה הקרובה אלינו הביתה, גם שחייה פשוט זה ספורט כזה בריא, ולי היה רקע של אסתמה גם לאחים שלי, אז כאילו ידענו שלהיכנס לספורט הזה, ביחד עם עוד כמה ענפי ספורט, כאילו עשינו גם קארטה ועוד כמה דברים, אבל שחייה זה מאסט, כאילו. אז נכנסנו לזה, ואני זוכר שלאט לאט כזה התחלתי להיות תחרותי. איך התחלת? רגע, באיזה גיל זרקו אותך למים? מה? זה גיל? גיל 6 כזה? גיל 6 התחלת? בגיל 6, נראה לי המנהלת של הבריכה לימדה אותי. כמו כל הילדים, אתה היית, יש שם סיפור שהמלמד, המורה שלך לשחייה, לימד אותו איך להירגע במים. יום אחד אני מגיעה לשיעור, אני מוצא את הילד בעומק 3 מטר, עושה מדיטציה עם המורה שלו. זה היא זוכרת, אני זוכר שכאילו לאט לאט תפסתי את העניין והייתי כבר מסיים רכבים של הבריכה שזה 10 מטר וגם יש כאילו סיפור כזה שאבא שלי שאל אותי, כאילו אמר לי אם אתה מסיים את האורך של הבריכה שזה היה איזה 30 מטר בבריכה הפתוחה, אתה מקבל מה שאתה רוצה. אז הכנתי את עצמי נפשית, את כל הגוף כזה, באתי לצאת לזה, בלי לגעת באף אחד, סיימתי את הבריכה וביקשתי ממנו איזה שלד מגומי צעצוע כזה, משהו מהשוק נראה לי. הייתי הכי שמח בעולם, וזהו, ונכנסתי לקבוצה, והתחלתי להתחרות. לקבוצה הפועל עומר. הפועל עומר. יש לומר זכרה לברכה. אין יותר הפועל עומר. למה? יש הפועל עומר. אין הפועל עומר. יש הפועל עומר. דולפיני נתניה הלכתם, ירושלים, לא יודע מה. הפועל עומר נסגרה. כל הזמן יש. היא לא נסגרה, והיא גם מוציאה שחיינים עכשיו. אבל היא לא תחרותית, היא לא משתתפת בתחרויות. היא משתתפת, והם אפילו היו עכשיו על הפודיום באליפות הקיץ. אבל היא נסגרה, אולי העונה האחרונה היא נסגרה. לא, נסגרה לא. כל השנים הייתה קיימת. היו כמה שחיינים. לא, אבל הפסיקה, אני יודע שהשחיינים מעומר כבר הלכו לאגודות אחרות. אז כמה שחיינים מעומר באמת הלכו לירושלים, אני עדיין מייצג את הפועל ירושלים. הפועל עומר תמיד. גר בעומר, מייצג את הפועל ירושלים ולומד בארצות הברית. כן, כבר לא לומד בארצות הברית. גר בנתניה, אם אתה רוצה להגיד. נתניה.
ואת נשארת כאן אצלנו. אני הקמתי את הקבוצה עם עוד קבוצה של הורים, ובמשך כל השנים הקבוצה כן המשיכה לעבוד וכן המשיכה לייצר. גם אמרי גניאל גדל בהפועל עומר. רק בשלב מסוים, כשאתה צריך לתת תמיכה לספורטאים, וקשה למקום קטן כמו עומר לתת את התמיכה הזאת, אז זה מקום קטן, מקום עשיר. הוא עשיר, אבל השאלה איך אתה מחלק את המשאבים. פה לירושלים, באותה תקופה, נתנו יותר משאבים ונתנו מלגות, ונתנו תקציבים, וככה, כי להגיע לרמות האלו אתה צריך תקציבים. אז במקומות אחרים היה, והמשיכו כל הזמן לשחות שם, וכל הזמן, גם היום, יש לך את זיו קלנטרוף שגדל כאן, הוא רק היה רשום בהפועל ירושלים, שחה עבורם. זה עצוב, זה עצוב ששחיינים מהנגב, מעומר, רשומים בפועל ירושלים או בדולפיני נתניה, או לזה התכוונתי. אני מסכים איתך לגמרי, אני חושב שמבחינה אישית, כאילו באמת שהקטע הכלכלי זה קטע חשוב, אני צריך את התמיכה הזאת כספורטאי, וכיום הפועל ירושלים מספקת את התמיכה הזאת מבחינת אגודה. עכשיו הלוואי, והדבר הזה היה קורה גם בפועל עומר, אני בשנייה הייתי עובר לפועל עומר. אבל זה הפסד נטו של פיני בדש וניר ניסים, ועמי זפרני מנהל מחלקת הספורט וכולם. שהם ספורטאים כמוכם, ספורטאי על, הולכים לייצג את הפועל ירושלים ולא את הנגב. כן, זה נקודה ממש למחשבה, כי באמת מעומר יצאו שחיינים מדהימים, כאילו, ושני שחיינים שהיינו עכשיו באולימפיאדה, בלונדון ובייג'ין, הרבה שחיינים שאנחנו הולכים... אתה לא היית בלונדון, לא השתתפת. אמרי, אני פרגן לי אמרי. לא אתה, כן. והרבה שחיינים צעירים שהולכים בעתיד כאילו לפרוץ, אם זה זיו קלנטרוב או איתי גורביץ', מתן סגל. אז תמיד היה, כאילו, ותמיד יש, וגם יהיה. בלי השם של עומר. בלי הפרסום של הנגב. הוא תמיד מזכיר את עומר, כי הוא זוכר לאיפה הוא הגיע. אז אתה צודק, קודם כל, אני ברור שאני מרגיש שאני מייצג את עומר קודם כל, כאילו, אני רשום על הפועל ירושלים, ואני מייצג אותם באליפות ישראל. אתה מרגיש שאתה גם מייצג את באר שבע באיזשהו אופן? כן, בטח. כי אני מרגיש גם את התמיכה מבאר שבע. אני מרגיש שאנשים אכפת להם, שאנשים עוקבים. איזו תמיכה? עיריית באר שבע תומכת בך? חברת כיוונים? לא, כלכלית לא. לא, לא כלכלית, אולי בבחינות אחרות? לא, אני מדבר איתך מבחינת האנשים, אני לא מדבר איתך עכשיו על העירייה וזה, אני חושב ש... עוצרים אותך ברמזור בבאר שבע ואומרים לך וואלה, כל הכבוד וכאלה? לפעמים, כאילו, כן, אבל נגיד בפייסבוק או בהודעות, פשוט יותר מבחינת האנשים, לא מבחינת מה שאני מקבל, אני לא מקבל כסף מעיריית באר שבע וגם לא מעומר. אבל בגלל שגדלתי פה ובגלל שזה כזה מקום יחסית קטן ומרוחק משאר הארץ, אז תמיד... כזה יש לי את הגאווה הזאת, גם אני יודע שלאמרי להגיד שאנחנו מעומר וגם מבאר שבע, יש אנשים שלא יודעים מה זה עומר, מבחינתם אני באר שבע כאילו. אז אני מרגיש כבוד כזה, זה כיף לצאת. פטריות, כל הכבוד. אני זוכר אותך משהו כמו בגיל 8, באתי לסקר כעיתונאי את אליפות עומר או אליפות הנגב בשחייה בבריכה הפתוחה. אני זוכר אותך עם אחי חניר, ככה כתף לצד כתף, משאירים את כולם מאחור באיזו בריכה שלמה או משהו כזה, עם 7,000 מדליות אחר כך על הפודיום בטקסים וזה, זה, זה, זה כישרון מולד, זאת עבודה קשה, זה שניהם ביחד, מה זה? אני חושב שיש כאילו קטע של כישרון שמשחק פה, כי בסך הכל אני וגם ניר, אנחנו ספרינטרים, אז זה יותר כאילו משהו שאתה צריך להיות מולד איתו, של השריר שהוא צריך להיות אקספלוסיב ולהתפוצץ כאילו ב-20 שניות, ולא קטע של עבודה קשה בתחרות עצמה. ובקטע של האימונים גם, כאילו זה עבודה קשה והתמדה ומשמעת, וכמו שאמרת מקודם, אמא ואבא מאוד אחראים על זה, היא קצת הצטנעה, אבל בבית הייתה אווירה של מצוינות ושל עבודה קשה בשביל להגיע להישגים האלה. הייתה לכם בריכה בבית, בעומר? לא, אבל לא צריך, כי המועדון כפרי עומר סיפק את כל השירותים, מעבר לבריכה מצוינת וחדר כושר מצוין, הייתה שם קבוצת עמיתים, ילדים ששחו יחד איתו, שתי דקות מהבית, אנחנו גרים רחוב ליד הבריכה, אז בעצם כל מה שהיה צריך היה שם, והיה גם מאמן מצוין, והייתה... בזמנו זה היה יורי חוטקוב, התחיל אילן רונטל, זכרו לברכה, נפטר השנה. אחר כך הבאנו מישהו רוסי, ואחר כך הבאנו את גארי קלנטרוב, שהוא מצליח להביא הרבה שחיינים. כל השחיינים של השנים האחרונות, זה תוצאה של... וגם אדי וולפמן, שבעצם עזר להגדיל את הקבוצה. אבל עם כל הכבוד למועדון כפרי עומר, ולכישרון האדיר של מר גיא ברנע ואחיו ניר וכל היתר, לדעתי, אלמלא הדחיפה שלכם והיציאה שלו לארצות הברית, ללמוד שם ולשחות שם, ספק גדול אם הוא היה מגיע למה שהוא הגיע באליפות העולם האחרונה, מקום שביעי בעולם. אין לנו הרבה ספורטאים שמה שאנחנו יכולים להגיד, מקום שביעי בעולם ואלוף ישראל והכל. כן.
זה נכון, הייתה לנו אפשרות לשלוח... הוא השתבח בארצות הברית בעצם. אם הוא היה נשאר רק בעומר ולא יוצא מכאן, הוא היה מגיע למה שהוא הגיע? קודם כל הייתה פנייה, לא יודעת, הייתה פנייה, אני מניחה שהוא היה מגיע לאיזשהו מקום, כי קודם כל יש את הדחף הזה כן להצליח. אז אתה מחפש לצאת, גם אם המקום היה הכי מצוין שהוא, אחרי כמה שנים אתה חייב להחליף אווירה, חייב להחליף מאמן. מבחינה מקצועית זה חשוב כאילו כל פעם לעבור מאמן, לקחת משהו ממאמן חדש, מתוכנית חדשה וללמוד ולהשתדרג ככה. ברקע אנחנו רואים אותך שוחה באליפות העולם בברצלונה, תוך כדי שאנחנו מדברים. רגע, אז אם היית נשאר בעומר, יכולת להגיע לאן שהגעת כרגע? אני חושב, התשובה מבחינה מקצועית זה ששחיין כל כמה שנים לדעתי, ולדעת הרבה... מה זה חייב להחליף אווירה? מה זאת אומרת? חייב להחליף מסגרת. יש גבול מסוים כמה מסגרת יכולה לתת לך וכמה מאמן יכול לתת לך. אבל למה מחוץ לגבולות ישראל? מה קיבלת בארצות הברית שפה לא היית יכול לקבל? אנחנו דילגנו לשלב של הפנימיה. קודם כל עברתי לפנימיה בווינגייט בגיל 17, עם ליאוניד קאופמן, שזה סוג של חממה כזה של ספורטאים מצטיינים. השלב לעבור לארצות הברית הוא מה שלא הרבה אנשים יודעים, אבל בעיקרון ספורטאים, לא רק בשחייה, יכולים לקבל מלגת לימודים וגם לשחות או להתאמן בספורט באוניברסיטאות בארצות הברית, וזה לא משהו שהוא... כמו כדורסלנים לפני NBA, שהולכים לקולג'. בדיוק. עכשיו, זה מסלול מדהים, זה גם אתה מקבל תואר, ולי מבחינתי היה לי מאוד חשוב להתקדם עם השחייה, אז אמרתי שאני הולך על הבתי ספר הכי טובים לשחייה, כאילו, והגעתי לברקלי, ששם כאילו היה את המאמן מייק בוטום, והוא נחשב המאמן ספרינט הכי טוב בעולם. אז בעיקרון נסעתי בשביל להתאמן עם מייק. באיזה גיל נסעת? בגיל 20... צעיר, 19, 20, כן. צעיר, ולא היה לך קשה מנטלית להיות רחוק מהבית, למשל יוסי בניון שיצא להולנד בגיל צעיר, כן. לא יכול היה וחזר הביתה, צריך אופי חזק, ברזל. כן, היה קשה. עם המהננת, כן, כן. לא, גם להם זה לא נראה לי הקל. כן, אבל אנחנו לא היישו כאן, כן. אבל היה לי את הכמה שנים, 3 שנים בפנימיה, שזה היה סוג של הכנה, שזה מסגרת שאתה מגיע הביתה רק בסופאשים. וכל שאר השבוע אתה עובד, אתה תוכן, אתה... רבותה, רבותה, רבותה? רק רבותה. כן. באמת צריך אופי מיוחד, וזו עבודה קשה, קשה, מתישה, והתמקדת רק בזה. אז זהו. חיים ספורטיביים, תזונה נכונה, לא בילויים, לא עניינים. כן. בטח כמה, 3 אימונים ביום וכאלה. משהו כזה, כן. אז באמת היה מאוד קשה בווינגייט, כי אין שם כל כך איזון. אתה מגיע וזה רק שחייה, אתה בעצם... חותם על מסמך שאתה מתחתן עם המקצוע הזה, כאילו, וכל מה שאתה עושה ואיך שמעריכים אותך בפנימיה הזאת, זה לפי ההישגים שלך. שזה דבר מאוד קשה כזה בגיל ההתבגרות. אני חושב שזה נתן לי כזה סוג של רקע וחוסן כזה נפשי לנסוע לארצות הברית. ושם שהגעתי לשם, אז התחיל הקטע של האיזון, כאילו לעשות טיפה דברים שונים, אם זה תלמיד באוניברסיטה, אם זה טיפה בילויים במידה הנכונה, טיפה לצאת מהקופסה ולא רק כל הזמן לחשוב על שחייה. וזה, אני חושב שמשהו מאוד חשוב שלמדתי שם, וגם המאמן הסוג שלימדתי שם. המאמן שם יותר טוב מהמאמן פה? בארצות הברית? שונה. יותר מקצועי? שונה, אני לא יכול להגיד לך יותר מקצועי, כי יש מאמנים מדהימים בארץ, באמת מדהימים, וספציפית ליאוניד קאופמן, המאמן שאני מתאמן איתו עכשיו, הוא מאמן הנבחרת. אני חושב שיש לו ידע בשחייה יותר מכל כך הרבה מאמנים תותחים בעולם, יותר מהרבה מאמנים בארצות הברית, אבל שוב, הקטע הזה של ללמוד משהו חדש ממאמן אחר ולקחת משהו ממסגרת אחרת, שזה גם הקבוצה, קבוצתיות בארצות הברית, זה משהו שמשחק שם מאוד מאוד חזק, נתן לי הרבה. אמרת שיצאת בגיל 19, לא עשית צבא? עוד לא עשיתי צבא. אתה בן 26 כבר. עכשיו אני עושה צבא. עכשיו? עכשיו סיימתי שנה בצבא. היית בבקום כבר, התגייסת וזה? כן, זה שנה שעברה כבר. עשו לך זה, זריקה. כן, עשו לך. כמו שהוא הגיע. בסדר. אז מה, עכשיו מילואים כבר, לא? או שאתה עוד לא. חייל סדיר, מה? חייל סדיר, כן, בחיל אוויר. איפה? בשדה דוב. מה, עובד רסר כזה, בא, שם אצבע והולך? לא, אני אחראי שם על הרבה דברים. כן, אחראי על הרבה דברים, זה לא אחראי על כלום. בדיוק, אבל מסגרת... במקום הנכון. מה זה? במקום הנכון. כן, אני במסגרת שמאפשרת לי להתאמן. אני גם נהנה להגיע לשם. אני יכול להגיד לך שיש לי... איפה בחיל האוויר? איזה בסיס? שדה דוב. כן, וכיף לי, כיף לי. נהיית תל אביבי, עזבת אותנו, עומר, בר שבע, אבות, עניינים, פטריות, חפש דירה בנוף ים השרון. נוף ים, אתה אמרת. הלב נשאר פה, אבל הוא צריך להגיע לאימונים בבוקר, אז הוא לא יכול להגיע. אני מתאמן בווינגייט, אני צריך לגור לווינגייט. ליבי בדרום וגופי ב... ממש ככה. בדיוק. אלא אם כן, אתה יודע, באיזשהו שלב החזון הוא שיפתחו פה איזושהי בריכת 50,
וינגט חדש פה בבאר שבע. ולמה אתה רק ב-50 מטר גב, שזה לא מקצוע אולימפי, זה לא... לא מתחרים פה באולימפיאדה. זאת שאלה שאני... הסגנון הכי חזק שלך, הכי חזק שלך. אוקיי. אתה יודע איך כאב לי שלא היית באולימפיאדה? כן, קודם כל פספסתי במאה את הקריטריון בשלוש מאיות ובארבע מאיות, אז כן שחיתי את המאה וברמה גבוהה, אבל פשוט לא הלך. ומה זה לפספס בשלוש מאיות אולימפיאדה שלמה שאתה מתכונן ארבע שנים? איך התחושה, מה? זה כפה רצינית. זה בא לך להיכנס לאיזה בור, לא? כן, אז זה משהו שהיה לי מאוד קשה, כאילו גם גורם לך לחשוב כזה, אם אני רוצה להמשיך להיות בספורט, להמשיך, אתה יודע, לאכול את כל האכזבות האלה, כי אין מה לעשות בספורט, אתה אוכל את האכזבות האלה. הצלחת לקום מהקרשים לאליפות העולם, כל הכבוד. הוא הגיע לארצות הברית והשתבח והתקדם, אני מניח הרבה בזכות דחיפה כלכלית של ההורים, לא כל אחד יכול היה להרשות לעצמו לקחת ילד מוכשר ולהוציא אותו לארצות הברית, נכון? אתם השקעתם בוודאי הרבה מאוד כספים מגיל 8 או מגיל 6 שסיפרתם ועד הלום. זה נכון. בדרך כלל השחייה ברמות האלו היא דורשת הרבה משאבים. ילדים שאין להם, המדינה משתדלת, אבל זה לא תמיד עובד. ואם אתה לא מעניק מעטפת, שזה לא רק מעטפת כספית, אלא מעטפת של פסיכולוגיה גם, קטע של איך להתמודד עם קשיים, כשאתה נמצא רחוק מהבית, איך אתה מתמודד עם כישלונות, איך אתה מרים את עצמך כשאתה לא מגיע, כשאתה בשלוש מאיות רחוק מלונדון. אז את כל הדברים האלו אנחנו סיפקנו, כשהוא כבר היה לו איזשהו בסיס מסוים, אבל אנחנו כל הזמן תומכים ועוזרים. וזה בעצם איזשהו נוסחה מנצחת, שיש לך מעטפת שעוזרת לך מבחינת כל המשאבים שאתה צריך. אז אם זה לא הורים, אז זה צריך להיות מישהו אחר, לא תמיד יש את זה. אם ההורים לא עמידים והילד שלהם כישרונים מאוד, לא רק היה... אז הוא לא יכול להיות מקום שביעי בעולם? לא, לא מה נכון, פתאום, מה זה פתאום. לא נכון. יש המון שחיינים שאין להם... הוא לא יכול להגיע לארצות הברית. לא, יכול. לא, הוא יכול. המכללות מביאות מלגה. קודם כל, אני, היה שנה, שנתיים ראשונות שבאמת הייתי צריך את התמיכה, אבל באיזשהו שלב כבר המלגה שלי נהייתה כמעט 100% והמכללה מכסה את זה. עכשיו, ספורטאי יכול ללכת למכללה אחרת, אולי טיפה פחות הישגית בשחייה, אבל לאו דווקא מסגרת פחות שתשפר אותו, ויקבל מלגה מלאה, שזה הכל, כולל הכל. תמחרתם כמה כסף הוצאתם? אני לא. לא? בערך אבל, סדר גודל. לא, ממש לא, זה גם לא חשוב לי. כי... מאות אלפי שקלים. אז מה? כאילו בשביל מה כסף? מה, שישקע בבנק? קודם כל, המדינה כן תומכת, היא לא תומכת יש מספיק. יש לך בן נוסף עכשיו שנמצא בארצות הברית, גם הוא שחיין, ניר ברניה. אז הוא נמצא שם בזכות עצמו ולא בזכות הכסף שלו. אבל הוא לא ברמות של גיא. אז הוא הלך לאוניברסיטה שמתאימה לרמה שלו וליכולת הכלכלית שלו. ומה מצבו של ניר ברניה מבחינה ספורטיבית? הוא עדיין לא אמר את המילה האחרונה, אנחנו רק מחכים עכשיו. מה הוא, אבל הוא כבר בן 29, גיל מתקדם. הוא בן 23, וזה רק הגיל שמתחילים לפרוח. אתה הגדול, נכון. הוא בן 26. אבל, איזה 26? כן, אתה 26 והוא 23. גם הוא חצי ענוקה. הפרשים של 3 שנים. אז מה, נכנסת לסורוקה כל 3 שנים? בעצם את חיה בסורוקה. אני הייתי כל הזמן שם. את עובדת בסורוקה. ברור. אחות מוסמכת, חדר ניתוח לב, אלוהים משמור. לא לב, חדר התאוששות. התאוששות. אין על סורוקה. אני מאוד גאה במקום. אין, כן, אם רוצים להגיע לגן עדן, לכו לסורוקה, תגיעו צ'קצ'ה. לא, אפשר על הקרקע להיות בגן עדן. אין תחליף, אני באה מהמרכז, ואני יכולה לעשות את ההשוואות, אני יכולה להגיד לך שהצוות כאן מכניס בכיס הקטן את הצוות במרכז. עזבי אותך, אני לא אספר לך איך סבתא שלי יצאה מסורוקה ולאן הגיע ומה עשינו בלוויה, ואני נולד, אני סורוקאי, אני מכריז על עצמי כסורוקאי, אבל את מכירה את הבדיחה המפורסמת על סורוקה, לא? אספר אותה פה בזה? לא, רק דברים טובים על סורוקה. מבזבזים זמן. בואו אני יכול להחזיר לך משהו אחורה, אתה דיברת על החמישים גב, אמרת שהוא לא אולימפי. כן. עכשיו זה משהו ששומעים הרבה בארץ, והיו הרבה שחיינים בארץ שהביאו הישגים בחמישים, אם זה מיקי מלול או עוד כמה שעשו אפילו גמר אליפות עולם, וגם יהיו הרבה אחריי שיביאו הישגים ב-50, וחשוב לי להגיד ש-50 זה מקצוע שהוא נמצא בכל תחרות, כל תחרות שיש, אליפות אירופה, אליפות עולם, כל הסבב גביע עולם, ובבמות הכי גבוהות. באולימפיאדה הוא לא נמצא, כי שבנו את התוכנית של האולימפיאדה, זה היה ממש לפני המון המון זמן, תוכנית גם ככה ארוכה, ולא מצאו עדיין לנכון להכניס את ה-50 פרפר גב חזה, כדי להפוך את התוכנית ליותר ארוכה. עכשיו, יש כל כך הרבה ענפי ספורט באולימפיאדה, שבדיחה ביחס לחמישים הזה. עזויים, מזוטרים, וזה אני יודע. אז זה קטע של לוגיסטי. מכניסים כל מיני ענפים שאתה לא יודע מאיפה הביאו אותם. בקטע לוגיסטי, החמישים לא נמצא באולימפיאדה. אבל אליפות עולם, אני יכול להגיד לך שבמקצה עכשיו שחיתי בגמר, יש לך את המדליסט זהב באולימפיאדה, את כל השחיינים שעשו את התוצאות הכי הכי טובות בעולם השנה, שאתה יודע, כל הארצות שולחות הכי גביסטים, הכי תותחים שלהם במאה, שזה המקצה האולימפי שלכם,
ושוחים את החמישים הכי מוכנים שכל התקשורת של כל ההסבר המפורט הזה, אני חושב שאתה לא ממצא את הפוטנציאל שלך, למרות שאתה כאילו תותח במקום שביעי בעולם, והיית אפילו פעם מקום שישי בעולם, נכון? נכון. אתה לא ממצא את הפוטנציאל, אני חושב שאתה יותר מדי טוב. ראיתי אותך מפרשן באחד הערוצים את האולימפיאדה, ואיך פרגנת לכל החבר'ה, ושמחת בשמחתם. אני הייתי בוכה, לא הגעתי לאולימפיאדה בגלל שלוש מאיות, ואתה, אני כבר חשבתי שפרשת מהשחייה והפכת להיות פרשן. כן. כאילו, מה, אתה לא רע מספיק, אולי אין לך שיניים, מרפקים. אני צודק או לא, אמא? ממש לא. בשביל להצליח לא צריכים להיות רעים ולא צריכים להיות... את בטוחה בזה? בספורט? מה זאת אומרת? הנה הוכחה. אנחנו בענף הכדורגל, אם אתה לא רע ולא מרפקן ולא זה... אבל בשחייה אין אלימות. דורכים עליך ו... לא, שחייה זה מקצוע אחר. אבל אני חושב שהוא לא רע מספיק במובן החיובי של המילה. איפה אני צריך להיות רע? לא צריך להיות רע. פספסת האולימפיאדה. אני חושב שאתה יכול להיות יותר ממקום שביעי בעולם. נו. נכון? הרי השיא הישראלי שלך, השיא האישי שלך, אם היית עושה אותו, איזה מקום היית מגיע בגמר? 24-25. חמישי, לא שביעי. לא. ולמדליה? כאילו זה קצת גבול היכולת שלך, או שאתה יכול לקחת מדליה... בוא נגיד לך קטע הכי מקצועי בעולם. למרות שלא הגעת לאולימפיאדה, מדליה בברזיל, או אולי מדליה באליפות העולם הבאה בעוד שנתיים. אם אני אהיה רע, זה יעזור לי, אתה אומר? אני חושב. רע לאנשים, רע למי? יותר מדי נחמד, יותר מדי... אולי פחות תחרותי אפילו, לא? שמע, לא יודע, באמת שהרבה אנשים שפוגשים אותי, כאילו, אני פסון נחמד. נחור על הכיפק, עשר. לא יודע, תסתכל על הפרצוף שלי שאני נכנס ל... חתיך. תודה. שאני נכנס למקצה, הפרצוף כאילו כבר נראה שונה. קטע של תחרותי, יש לנו אחי בבית, וזה משהו שאני משאיר בבריכה ולא מחוץ לבריכה. עכשיו, זה שאני מפרגן לחברים שלי בנבחרת ישראל, זה באמת חברים שלי. זה שחיינים ש... שחו איתי כל הילדות והתבגרנו ביחד, אני אפילו גר איתם, וכיף לי לראות אותם מצליח, כמו שכיף להם לראות אותי מצליח. אבל הנה, חבר שלך מחיפה, יונתן קופלב, מסכן, המללת אותו. שלוש פעמים, זה מגיע לו. שלוש פעמים, הוא מנסה לנצח אותך, לא מצליח. אתה מקום שביעי, הוא מקום שמיני באליפות העולם. אחר כך אליפות ישראל, לקחת אותו, ואז עשו את מקצה אלוף האלופים. היהלום. היהלום, כן. וגם פעם שלישית ניצחת אותו. כן. אבל אתה אומר לי שאני לא רע? אז אולי אני כן... אתה רואה מה זה? זה פרדוקס? ומה עשית עם היהלום? היהלום... חברה שלך רוצה אותו. היא רוצה, אבל אמרתי שאני מתכנן לעשות עגיל, ואני רוצה את היהלום הזה. ומי צילם את המשחק הזה של היהלום? זה צילום מתוך היוטיוב, לקחנו אותה קרוב למצלמה, מנצח את יונתן קופלב. או הטלוויזיה הישראלית. חשבנו, אימא, רחלי, את צילמת. אימא עבדה כשופטת. מיקי מלול זה שחיין. שופטת שחייה? שופטת ראשית. שופטת ראשית בתחרות. את גם בתוך הענף חזק. חזק מאוד, הייתה באליפות אירופה לנוער שופטת, מטעם ישראל. שופטת בינלאומית עכשיו. וואלה? וואלה, וואלה. תראה זה צמוד. ומה, לא היית בברצלונה אבל. צמוד וניצחת אותו. מי נוגע הראשון? אתה. זה רע, זה לא רע בעיניך. איפה היה לו? הבאת להראות לנו? היית אומר, הייתי מביא. וואלה. לא התארגנו על זה טוב. כן, הוא כבד בטח, להביא אותו מאיפה, מנתניה. מהבנק. אני לא יכול להגיד איפה הוא נמצא כרגע. חברה שלך רוצה אותו, אתה נותן לה? אני אדבר איתה על זה בבית, לא נראה לי. שמעתי שאתה רוצה להכין לעצמך עגיל ממנו. כן, שמעת נכון. כן? זה היה תכנון בינתיים. וואלה. אני לא רוצה. מה הלאה, מה התוכניות? אתה כבר בגיל... תהיה לך מדליה, מה אתה חושב? באיזה גיל? כאילו... באיזה מקצוע? שמע, אני בעקבות הרעיון הזה הולך להתחיל עוד רע לאנשים ברחוב, בזה... אולי תעבור לפרפר, לחתירה, לחזה. חזה, חזה נראה לי זה מקצוע לא ממומש שלי. לא, אבל אם אני עונה לך ברצינות, אז כן, כרגע התחרות הזאת נתנה לי הרבה פוש ומוטיבציה להמשיך לשחות, וזה כיף היה. אני אוהב את הרגעים האלה, הרגע שנגעתי בקיא וראיתי שניצחתי חצי גמר, זה משהו שנותן לך דלק לעוד הרבה אימוני בוקר, הרבה כאב באימונים והרבה כל מיני... ואהבה גדולה גם למדינה, כולם היו על הרגליים, ואיזה יופי ואיזו שמחה, ואני אומר, זה משלנו. והרגשתי את זה, והיה לי כיף להרגיש את זה. ואם אני ממשיך, אז אני לא ממשיך בשביל להיות עוד פעם מקום שישי או מקום שביעי בעולם, אני מכוון למה שאתה רוצה, אתה רוצה מדליה. אתה כבר ארבע אליפויות עולם, רצוף. צריך להגיד לצופים שלנו, אליפות עולם בכדורגל כל ארבע שנים, בשחייה כל שנתיים. נכון. תמנה לנו את אליפויות העולם שלך, המקום וזה שכולם ידעו. מלבורן 2007, הייתי בן 19 נראה לי. חצי גמר. 2006 היית. לא, אתה מדבר על בריכות ארוכות רק, לא בריכות קצרות. אליפות עולם, אליפויות עולם. ארבע אליפויות עולם היית. נכון, בריכות ארוכות. ארוכות, אבל היה גם בקצרות. עזבי קצרות. למה?
טוב, קצרות גם. אבל אתה מדבר ארבע אליפויות עולם בריכות ארוכות, שזה ההצגה במה הכי גבוהה. תמנה לנו ותגיד את ההישג שלך. מלבורן 2007, מקום 16 בחמישים גב. סבבה, עשיתי חצי גמר. 2009 ברומא, הייתי מקום 12, ופספסתי בכמה מיות הגמר. שנחאי, 2011, מקום שישי. ההישג הכי גבוה שלי עד אז. ועכשיו, מקום שביעי בברצלונה. אז יש עם לך תוצאה עדיין... יותר טובה. יש לך עדיין לאן לשאוף. הוא יגיע לברזיל, לאולימפיאדה הבאה? אי אפשר לדעת, אנחנו נצטרך לחכות ולראות. אבל כל עוד הוא יהיה... תגידי בטח וזה... ממש לא. כל עוד הוא ימשיך ליהנות, הוא ישחה. כל עוד הוא... נהניתם עכשיו? חבל על הזמן. אני מודה לכם שבאת במיוחד ככה, מהמרכז במרכאות למרכז שלנו. תודה גם לך, רחלי ברנע, גיא ברנע, נהניתי מאוד. גם אני. תדעו לכם, פה כדורגל, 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 אבי פתאום מדבר על שחייה. מרענן. אני מבסוט מעצמי. על הכיפק, תודה רבה לכם, תישארו איתנו, כי אני רוצה להראות גם לכם וגם לצופים שלנו, חגיגה גדולה שהייתה ביום חמישי, עם סיום טורניר קיץ לבני נוער בקט רגל, במועדון מרגליות בשיקון דרום. כמעט חודש שלם במהלך החופש הגדול שיחקו שם בלילה, וביום חמישי האחרון הייתה שם חגיגה, אירוע הגמר, אירוע הסיום. שלושה אנשים שלנו השתתפו, בני בן סימון הצלם, אייל יפרח ולינור אוחנה. הנה הכתבה. שמות נערים מבאר שבע הזכירו את הקיץ הזה כנראה, כקיץ בו זכו לשחק במגרש של הגדולים, כדורגל של פעם עם שחקנים של פעם. פרויקט בשיתוף חברת כיהונים כמובן, המחלקה לנוער ומחלקת הספורט, עיר ללא אלימות ועיריית באר שבע. המשחק בין דור העתיד לדור העבר נגמר בניצחון של הצעירים. קומו לפונים והקוט הגנן, זה בדיוק המשפט, זו גאווה שחבר פרוש בית ספר לכדורגל של אברהם נומה, שהוא שחקן ענק, שחקן עבר של הפועל באר שבע. אז יש לנו להסתכל אחורה בגאווה ויש גם להסתכל קדימה עם המון המון תקווה. אבל הניצחון לא נראה חשוב כמו המשחק עצמו, כשאברהם נומה, החלוץ האגדי של אדומי בירת הנגב, שיחק לצד הנכד אורי. זה כבוד גדול שהוא מתאמן אצל הסבא שלו, במגרש כזה, במתקן כזה בעיר הזאת, וזה החשוב ביותר. כדורגל כאן מתברר דילג על דור. רציתי לא לבייש את השם והפסקתי לשחק כדורגל בשלב מוקדם מאוד. הטורניר הזה, חגיגת ספורט אמיתית שהתקיים בסוף השבוע האחרון, הוא סיוע של פרויקט כן לספורט, לא לאלימות, שהפעילה עיריית באר שבע, שלושה שבועות, פעמיים בשבוע, במטרה אחת, למלא את הפנאי של אותם נערים, ויש הרבה ממנו באוגוסט, בכמה שיותר כדורגל וכמה שפחות ברחוב. אז מעבר לספורט, מדובר פה בחינוך, מדובר פה בפשוט פנאי, ואנחנו גאים שאתם רואים את הכמויות האדירות של הנוער הזה, שאם הוא לא היה פה, יכול להיות גם מקומות אחרים. ולשמחתנו, הם בוחרים להגיע לכאן, ליהנות, וכולנו נהנים מזה. לנו לא היה תנאים כאלה, סינתטי וזה, אבל אנחנו תמיד היינו משחקים בשכונה, קט רגל, זה היה בשבילנו הכל. ימי השכונה התמימים נראים מקיץ לקיץ רחוקים יותר ויותר, אבל כאן מקווים שמה שהתחיל כמעין קייטנת כדורגל יהפוך למסורת ואולי לקצת יותר מתחביב לשעות הפנאי עבור כמה מהשחקנים. וואלה, יש פה שחקנים שהם מוכשרים, זאת אומרת, אני לא, אולי לא כולם בקבוצות מסודרות, אבל מאוד מאוד מוכשרים, ואני מקווה שהאנשי ספורט ואנשי כדורגל שיש נקה אולי יזהו כמה כישרונות ויקדמו אותם הלאה לקבוצות מקצועיות. זה חשוב, ומפה גם אתה יודע, יכולים להגיע שחקנים למחלקות הנוער של הקבוצה, וכבר אני יודע שאסירה שם בפנקס איזה שחקן או שניים. וכשרואים את הביצועים של דור העתיד, לא נותר אלא לקוות שהחבר'ה של אלונה ברקת יאמצו עונה מהלך או שניים, כדי שגם לגדולים יהיה תואר משלהם. ניסים סספורטס, חמוד, איש טוב, אחלה אירוע, השתתפנו בו גם עם קבוצת הנוער של ביתר באר שבע, היה כיף גדול, תודה מיוחדת לסידני נקש וג'קי דקל ומאיר לוי השופט ולעודד ולכל המארגנים, על הכיפק, ועכשיו הטורניר השבועי. טורניר עצוב, חברות וחברים, חיים לוי, אוהד הפועל באר שבע מושבע, הלך לעולמו היום, בשש בערב נערכה הלוויה, הוא עוד לא בן 35, נפטר ממחלה קשה, אחד האוהדים המיוחדים והייחודיים
במשך כל דקות המשחק, או רוב דקות המשחק, הוא יושב עם הגב אל המגרש, וממריץ את האוהדים לעודד, באמת איש מיוחד, עצוב מאוד, היה מקורב לקבוצה, לשחקנים, אנחנו רואים אותו כאן בצילום בחג החנוכה, כאשר הוא הדליק נרות והפועל באר שבע מאוד כיבדה אותו, הוא חיבר את המילים אל ההמנון החדש של האוהדים, אני אדום בלב בנשמה, יאללה הפועל מלחמה, אולי לכבודו ככה אשר, אנחנו נשיר את ההמנון הזה שלו, אני אדום בלב בנשמה, אתם מכירים את השיר, ברנע? אני אדום בלב בנשמה, יאללה הפועל מלחמה, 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 שלום שלום, אנחנו אנשי שלום, שלום שלום, שלום רחלי, שלום גיא, תודה רבה, נהניתי מאוד. אתה נשאר פה עכשיו? אתה נשאר בבית?